זה לא טריק, זה לא עבודה בעיניים, זה דבר הכי טוב והכי חשוב שאני מצאתי בחיים שלי. המצב לפני קורס סטארט-אפ היה חוסר ודאות טוטלי. הייתי בדיוק מובטל אחרי העבודה הכי טובה שחשבתי לאותו רגע שמצאתי. עם רכב צמוד, עם משכורת טובה, עם שעות נוחות. הכל דבר טוב, הוא נגמר, והוא נגמר מאוד מהר בשבילי. ואני נשארתי בלי עבודה. ניסיתי, הלכתי לעשות הסבה מקצועית למקצוע אחר, לנסות להיות עבד אחר. הכל יפה, הכל טוב, כלום, שום דבר. במקביל להסבה מקצועית אני גם התחלתי את הקורס של אלישביט, ראיתי את המודעה שלו. הקורס הזה הוא היחידי שהוא גורם לך להתחיל לחשוב כמו יזם ולא כמו בן אדם רגיל, כמו עבד. מדרגה אחרי מדרגה, ולאט לאט צריך לטפס. אין שום צורך בהלוואה, בכסף, בירושה של מישהו, אני לא יודע של מה, כדי להקים עסק. הדבר היחידי זה אתה והראש שלך. היום יש לי עסק להתקנה ומכירה של מסנני מים ומיני ברים. אני עובד בשעות גמישות, אין לי מנהל מעל הראש, כמובן יש אחריות, אבל עם הזמן אתה לומד לנהל את זה לבד ככה שיהיה נוח לך קודם כל. אז בגדול המשרד שלי נמצא בכיס שלי, קוראים לזה סמארטפון. כל מה שאני צריך אני מנהל דרכו. אני לא חלמתי, בכלל לא תיארתי לעצמי שאפשר להגיע למצב הזה. החודש האחרון אני הצלחתי להרוויח כ-20,000 שקל. עד היום, מהצילומים האחרונים, אני חושב שהרווחתי משהו כמו 80,000 שקל. אני רוצה להגיד תודה, תודה רבה לאלי, שממשיך ללוות אותי גם מבחינה עסקית, גם מבחינה משפחתית וגם מבחינה בריאותית. בלי להתאמץ יותר מדי, אני כרגע היום, מהצילומים הקודמים, הורדתי כ-10 קילו. אני יודע שבמצב שאתה, יזם מתחיל, מסתכל עליי, זה נראה לך הכל קצת מעורפל. אבל אני מבטיח שאם תתמקד, אם תיתן לזה רצינות, וסך הכל תעשה מה שאומרים לך, לא פחות ולא יותר, אתה תגיע להישגים שבחיים לא תצליח להגיע כעובד שכיר. מבטיח לך את זה.